לא מסתפרת, כאילו אבא שלי מספרת את זה. ולילדים שלי יש מכונת תספורת. יש להם כלב נובח ברמות, והדוד שלי. זה נראה כמו זה להזגה, אבל זה כאילו לשיער. זה לזה של הבנים. הבית, בגלל שגם שלי חזרה מתל אביב, עשינו לה שלטים. למה כל הבית? אני גוזרת עד לפה. ביקשתי מג'אט GPT להפוך ליולי את השיער לקרה, לא להתייחס לזה שלא רשמתי אותו, רשמנו אותו. הוא עכשיו עושה רק צריך שזה ירד. אוי, רגע, אין. אחרי ביקשנו ממנו, אני עשיתי אותי עם שיער קצר, ככה, ואז ביקשנו ממנו לעשות את זה שיער ארוך. זה לפני באמצע. עוד שנייה מתחילים. מתחילים. אומייגאד. אירה, צלמי עם הצעות. שלוש. כן. רגע, תעשו לי מקום. תגידי לי מתי פליי, יולי. כאילו מה מוש תגידי אתה? עכשיו כבר פליי? ללחוץ על האדום? ככה אני עושה, אני לא עושה חצי. זה מצלם כבר. אירה, אז תמחקי. איך מוחקים, יולי? תמחקי רגע. לא, חייב בשמאל. בשמאל זה. לא, עכשיו תמחקו עוד פעם, תמחקי. אומייגאד. מה? אל תזוזי. שר המכונה. תנסה עם שלך. זה גוזר? כן. די ערך. די. מהצד הוא זה לא גוזר. תחזיקי פה, אני אלך להביא מכונה אחרת. אומייגאד. אומייגאד. זה ממש כאילו יוצא. מי מצלם ביוטיוב? אמא שלך. אמא, זה מצלם? אמא. אני מצלמת ממש. תעצרי לי חמש בבית. מהצד כזה אתה צריך להיכנס לדעתי ממש, יהיה יותר קל מהצד, כאילו תרים את השיער במסך. אני אעשה קודם כל את ה... כזה בערך ואז נעשה. לא. מהצד.